מכובדי סגן ראש העירייה צבי וייס, נמצא איתנו מהנדס העיר מייק סאקה, תמר מנהלת ההתחדשות העירונית, כבר עלתה דרגה לסגן ראש אגף, גלית מאירי מנהלת הכנס, והמנחה עופר פטרבורג שהוא תושב הרצליה. תושבים ותושבות יקרים, מכובדיי כולם. הכנס שאנחנו עורכים היום כאן עוסק באחד הנושאים הבוערים ביותר במדינה, שנוגע כמעט לכל אחת ואחת בהרצליה, וזה ההתחדשות העירונית. כשמה מבשרת חידוש ושינוי מהותי, והייתי אומר אפילו מהפכה. מהפכה שלא הייתה פה שנים. המהפכה היא מבחינת חזות העיר וגם מבחינת איכות החיים והמגורים של התושבים. בעיניי, כראש רשות, ההתחדשות היא כלי הכרחי לצמיחה ודרך ליצירת יחידות דיור במחירים מוזלים, תוך מתן עדיפות לצעירים שלנו, ועל זה נתייחס בהמשך, כדי שהם יוכלו להמשיך לגור כאן, וכן לצעירים שעזבו אותנו ורוצים לחזור אליה. כמו כן, מתן אפשרות לתושבים ותיקים לשדרג את תנאי המגורים שלהם. השינוי שאנחנו מדברים עליו יוצר תמהיל מגוון של צעירים ומבוגרים, בני העיר עם תושבים חדשים, ותורם לחיים ערים ותוססים עם פעילות מסחרית, תיירותית וכלכלית, ומצד שני גם אנחנו נקבל תרבות וקהילה עשירה. ואנחנו גם נראה את זה בעתיד, שיהיו לזה השפעות מאוד מאוד טובות. ואכן אנחנו בתנופת עשייה אדירה בכל מה שקשור להתחדשות עירונית. בשבועות האחרונים אנחנו ביצענו רה-ארגון באגף מהנדס העיר, הוספנו מהנדסים, אדריכלים, בודקי תוכניות, במטרה לתת ליזמים, לתושבים שלנו, שירות מיטבי וקיצור של זמן המתנה. כמה שיותר קצר. אתם בוודאי שמעתם חדשות וקראתם בעיתונות שעיריית הרצליה חתמה על הסכם גג לבניית 8,000 יחידות דיור במחיר משתכן, כאשר כ-20% מהדיור הם לטובת בני המקום. בתפיסת העולם שלי, ילד שנולד בעיר הרצליה, התחנך, גדל, הלך לצבא, מקומו להישאר בעיר הולדתו, ולא להיות לא בברלין ולא באוסטרליה. כאן, צריך להיות אצלנו כאן. ואני כראש רשות יעשה הכל למנף את הדיור, מה שאנחנו קוראים בר השגה, למחוסר הדיור ולזוגות צעירים. כן. אנחנו לא ממתינים, כבר היום בונים במתחם גיל ים 272 יחידות דיור להשכרה לטווח של 22 שנה, מתוכם כ-70 דירות לבני הרצליה במחירים מופחתים. אנחנו הולכים לבנות על אדמות עירוניות, דירות למכירה, להשכרה, במחירים מופחתים, ושוב, להשאיר את הצעירים כאן בארץ. אנחנו בימים אלו יושבים על תוכנית, מה שנקראת תוכנית צפון הרצליה, קיבלנו מה שנקראת ברכת הדרך של המדינה לבניית 15,000 יחידות דיור באזור שדה התעופה וצפונה, כאשר רוב היחידות הם שוב לזוגות צעירים. מדברים פה כל היום על תמ"א 38 ופינוי-בינוי, ואני רוצה לזרוק פה לחלל האוויר מספרים. הגיעו אלינו 270 בקשות בניינים לתמ"א 38, מקום ראשון בארץ. כ-70 עד 80 בקשות אושרו והם נמצאים בבנייה בשטח. הגיעו לנו לאחרונה עוד 150 בקשות למידע על תמ"א 38, ואנחנו כרשות
מעודדים, מסייעים, ונעשה הכל כדי לאשר, וזאת הכל במסגרת החוק. זה לא טייס אוטומטי, יש ועדה, יש יועצים, ואנחנו כאמור נסייע במידת האפשר. כשמדברים על פינוי-בינוי, אנחנו זיהינו בעיר כ-30 מתחמים. אותם מתחמים שאתם מכירים, שיכון ויצמן, נווה ישראל, שיכון דרום, יד התשעה, אותם מתחמים הולכים לפינוי-בינוי. הפוטנציאל הוא 10,000 יחידות דיור. רוצה לבוא ולומר שאנחנו היחידים שקיבלנו ועדה מיוחדת מייעצת שמאשרת פינוי-בינוי ואפשר לצאת לדרך לעבוד. אין צורך לעבור דרך המחוז או דרך הוועדה הארצית. אנחנו מאשרים ולמחרת אפשר להביא מנופים לשטח. קיבלנו כאמור ועדה להסמכה ל5 שנים, אז תנצלו את הזמן הזה. בהליכים שאנחנו עושים, אנחנו ממצבים את הרצליה כעיר אטרקטיבית ומודרנית, שמושכת לכאן צעירים ומבוגרים, ואנחנו גם עורכים לתת פתרונות איכותיים, גם בתחומי העסקים, גם בתחומי הלימודים והחינוך והתרבות. כל התנופה והעשייה הזו נשענת במידה רבה להתחדשות עירונית, ואני באמת רוצה להודות מקרב לב למארגנים. בגדול, העיר הרצליה הולכת ל5 יעדים מרכזיים בשנים הקרובות. האחד, אני הולך למנף את החינוך, תרבות וערכים, כלומר, בתי הספר התחילו ללמד את הילדים שלנו מדע, טכנולוגיה ומתמטיקה, זה העתיד שלנו, כלומר שהתעסקו עם רובוטיקה, חלליות, אווירונאוטיקה, סייברים, הייטק, וכבר השנה אני בונה 3 גני ילדים, מה שנקרא מרכז מדעים לגיל הרך. כל שבועיים יגיעו ילדי גנים וילמדו מדע וטכנולוגיה. בנוסף אנחנו בונים מרכז מדעי, אני מחכה לאישור משרד החינוך, שבו ילדים יגיעו פעם ב3 שבועות, פעם בשבועיים, מכיתה עד י"ב ללמוד מדע וטכנולוגיה. זה העתיד שלנו. אז בתחום הזה אנחנו משקיעים רבות. אנחנו גם העברנו למרכז הבינתחומי 40 דונם אדמה. יש לנו מרכז בינתחומי מדהים ברמה עולמית, והוא יפתח שם פקולטות, יזמות, קיימות, אסטרטגיה, אנרגיה, הנדסה, ואנחנו גם הולכים על מהלך השנה לשלש את המלגות לסטודנטים שלנו. סטודנטים שילמדו באוניברסיטאות, אנחנו משלשים את המלגות. חשוב, אנחנו כחברה נעשה הכל, שגם לילדים שיד ההורים אינם משגת, יוכלו להגיע לאקדמיה. היעד הבא, דיברנו עליו, זה דיור בר השגה, נושא שהוא נכנס למסלול הנכון. יעד שלישי זה כלכלה, עסקים ותיירות, וברוך השם, טפו טפו, אזור התעשייה שלנו מלא, אין מטר מרובע פנוי, והמשאבים והארנונה וכל הכלכלה שם הם לטובת הילדים שלנו, לטובת דור העתיד. כבר היום מחכים לנו בתור יזמים להגיע לאזור התעשייה שלנו, אבל לצערי אין לי מטר מרובע אחד פנוי. וזה נכון גם לגבי בתי מלון, פתחנו 2 בתי מלון, אנחנו בדרך לפתוח עוד 3 בתי מלון. וכל מה שאני אומר כעת זו כלכלה של עיר. עוד מסעדות שעובדות, עוד תושבי הרצליה שעובדים, הן במסעדות, הן בחברות, הן בבתי המלון, וזו כלכלה בריאה, ואני הולך להמשיך למנף אותה. נושא רביעי זה הנושא החברתי, הנושא של הרווחה. אנחנו מטפלים אישית לוחצת ב-1,600 ניצולי שואה שהם תושבי העיר. אנחנו מטפלים בילדים בסיכון, יש לנו בעיר הזו 350 ילדים בסיכון. אני כראש רשות עוקב אחרי ההישגים שלהם, וילדים שזקוקים לסיוע במתמטיקה ואנגלית ועברית מקבלים את הסיוע. אנחנו רוצים 2 דברים, תלמידים טובים ואזרחים טובים. ואחרון חביב, נושא חמישי, זה תחום התחבורה. אנחנו הולכים לבנות 3 גשרים בעתיד הקרוב,
רב מחר, מעל כביש 20 באפולוניה. הולכים להרחיב את הכבישים, נת"צים, שאטלים בתוך העיר, מהפכה ענקית בתחבורה. כאמור, אנחנו עושים זאת, הכל למען התושבים שלנו, ואני מזמין אתכם להיות בקשר עם אנשי המקצוע שלנו, ואיפה שיש חסמים, אני אישית אתערב כדי להתיר את החסם. אז אני מודה לכם שהגעתם, ושוב תודה לבני הכנס, תודה למארגני הכנס, שאו ברכה כולם. תודה רבה.